למה? את לא נהנית לשחות אתמול בים? לא. חם לי ברגליים. מה, בתוך הים? לא, בכחול הזה. את רוצה לשבת עליי? כן. בואי. את מצחיקה. מה אני צוחקת? אבא שם עושה שלום. את רואה? אנשים פה שוחים. איפה לי מכאן ליד אבא. אני רוצה לשבת עליו. בואי, בסדר, בואי תשבי עליי, העופה שלי. זה את רוצה ביסקוויט? אצל אבא. ממי, אפשר את הביסקוויטים בבקשה? אפשר? אריאל! אריאל עצוב שהוא לא שוחה.